במקווה ישראל. הוא הגיע למקווה ישראל כנער, והוא היה מדריך במקווה ישראל, מורה, והוא היה מנהל בית הספר הדתי שאותו אני עכשיו מנהלת. אתם מבינים בעצם? איזה יופי. הוא גר במקווה ישראל, אחר כך הוא היה מפקח, גם הבן שלו בצלאל, זכרו לברכה, שנהרג בפיגוע, ממש לאחרונה בפיגוע הדריסה בגלילות, גם הוא היה מפקח במשרד החינוך. אברהם כרמי כתב ספר, ולספר הוא קרא חלקי בארץ החיים. למה חלקי בארץ החיים? איפה היה החלק שלו כל כך הרבה זמן? בית הקברות. בית הקברות, אוקיי? זה חלקי בארץ החיים. יהודים קוראים תמיד באיזה שם מסכה, איך קוראים לבית קברות? בית החיים. בית החיים. ואברהם אמר, אני חושבת שאמרתי את זה באוטובוס אולי, שכל מקום שהוא מגיע, הקדוש ברוך הוא בונה איזה מחנה. אז גם כשהוא כבר עלה לארץ, הוא נלחם, הוא היה במסעות יצחק בגוש עציון, ולקחו אותו לשבי בירדן. שבוי שם. טוב, חברים, אברהם לא עונה לנו כרגע, יכול להיות שהוא הלך לנו